עצמי. זה גם מעניין. זה מעניין. מעניין את כולם. כן? כולם. אבל זה כבר, את יודעת, זה עניין, וכולם רשמו, ובדייוויס נתנו את התשובה. זה יפתיע אותך כמה עדיין אנשים, רגע, אבל הם באמת יחזרו? הם באמת חברים? הם לא רק בגלל, אתה יודע, זה... בכל זה כן, כן, כן. אני אומרת לך שאותי שואלים, אוקיי? אז אולי לאנשים לא נעים לשאול אותך. לא, כולם שואלים, שואלים אותי, ו... ונניח לצאת עם החלטה עוד פעם, אז להחליט ש... איך יוצאים לעיתונות? זה, אנחנו, עוד פעם, איך יוצאים לעיתונות? תשמע, אתם ביזנס, כזה... אתה לא יכול להתייחס לזה, כן. כי אוקיי, עכשיו בחפלאפ נתתי איזו הודעה לעיתונות ואני הולך. זהו, את זה כנראה לא הבנתי אולי מספיק. כאילו כמה באמת בנינו איזה משהו בכל זאת סוף שנים, ואני כזה מאוד קליל, מאוד מסתרך התלבשתי היום אפילו, מרוב שאני ככה כמו ברזילאי כזה מהים. לא מעין לכל הזה, אנחנו מאוד פשוטים. זה לא ברזילאי, אתה באורוגוואי. לא, אני אומר קליל, הכל קליל, הכל באמת כזה, כל ההתנהלות כזאת היא די קלילה, והכל... כזה, כאילו לא מעניין, כזה, אוקיי, אנדי יוני, כזה, לא מסתכלנו בתור איזה מותג או משהו כזה, משחקים וכיף לנו וקריירה. ויכול להיות שההתנהלות הזאת מול התקשורת הייתה צריכה להיות בצורה שונה. באותה תקופה לא תקשרנו כמו שצריך, אני ויוני בינינו. אני אגיד לך את האמת, לא תקשרנו באותה צורה על אותו תדר. כי הוא חשב משהו, אני משכתי לכיוון אחר, ושאלו, והצחקנו בצ'אלנג'ר ביחד, התחלנו לשחק את הצ'אלנג'ר ביחד. וזה היה כזה כמו בלוף כזה, כאילו משחקים ביחד, ששנינו יודעים, אנחנו לא נחזור, ומתחילים לשאול את השאלות הקשות, ואני עונה שקרים, ואני לא אוהב לשקר, כאילו, ומתחיל, לא, אנחנו משחקים, אנחנו נחזור. ולא יכולתי להמשיך כאילו לשקר, אני כאילו מרגיש חרא עם עצמי, כאילו שאז אנשים יבואו, יראו עוד חול, אוקיי, אתה לא משחק רולנד גארוס, אתה לא משחק ווימבלדון, אתם ביחד, אתם... ולא רציתי שזה יצא ככה. לא, זה אני מבינה אותך, אני רק... אז ברגע שבאו אליי, אז אוקיי, הוצאנו את זה. אני חושבת שזה היה יוצא יותר טוב אם, אתה יודע, לא הייתה שתיקה רועמת מצידו של יוני, ואתה יודע, באמת... את צודקת. אמירת הרגשות שלך. היינו צריכים לעבוד עם מישהו של תקשורת. מצד שלי, מצד של התקשורת, אחלה, דבר חופשי. חייב, חייב היה להיות בצורה אחרת. לפי דעתי כן, כל הקטע של התקשורת שזה יצא, זה... ואחרי זה כן, המשיכו עם זה, המשיכו את זה, כאילו, זה אחרי זה כבר סתם המשיכו עם זה, כבר שיוני ואני כאילו הכל, כאילו מסתכלים על זה ביחד, צוחקים ברולנד גארוס, אומרים על כתבות ואנשים שכותבים שטויות, אנדי לא ישחק עם יוני, אני אשחק עם... כל מיני שטויות כאילו, אני ויוני צוחקים על זה ביחד, כבר זה כבר נהיה... יותר מדי, אבל אני חייבת להגיד לך שעל פניו הוא עושה רושם... זה מאחורינו, אנחנו מדברים על זה יותר מדי, בוא נשאל משהו אחר. לא, אתה משחק הרבה יותר טוב עם יוני מאשר עם מירני. אני גם לא מומחית בכך כזאת גדולה לטניס, אבל כל מיני מומחי טניס הסבירו לי את זה. אני אגיד לך, לא יודע אם משחק איתו יותר טוב. כאלה שראו אתכם, אני לא ראיתי את מירני ממש. החיבור על המגרש, אמרתי את זה בהתחלה, החיבור על המגרש, איך שאנחנו עומדים, איך שאנחנו זזים, איך שאנחנו מתקשרים. בלי לדבר, אנחנו יודעים כל אחד איפה יעמוד, איך שאנחנו סוגרים את המגרש, המון דברים בחיבור שצריך, בקשר, שלא יהיה לי את זה עם אף אחד בעולם, לא מירני, ואף אחד בעולם. רק עם יוני יכול להיות, וזה הכוח שלנו בסב, שלי ושל יוני, זה למה אנחנו אחד הצמדים המובילים בעולם היינו. הבריינים, שהם אחים תאומים, הם היחידים שהם אולי קצת יותר מאיתנו, ואחרי זה אנדי ויוני. כל שאר הזוגות שהם טובים ושחקנים טובים, אין להם את זה, ולא אין להם את זה, כי זה חיבור מאוד מיוחד אנדי ויוני. עכשיו גם, זה יוצא, זאת אומרת, הוא לא פה, וזה כן קשה, כי אתה רואה את האהבה שהאנשים אוהבים אותנו בה. 11,000 איש צועקים, ולא נותנים לך לדבר, ואתה רואה בבית, ואתה הולך ברחוב, ואתה מקבל את הפרגון הזה. שזה אנדי יוני, אתה מבין שזה משהו באמת באמת חזק, נכון. משהו מיוחד, ושאתה לא רוצה שזה ייגמר. ובגלל זה אנחנו עובדים, אני בכל אופן, חזק מאוד, שהכל כן יחזור להיות כמו שצריך ב-2010.